μαζεμένη Κυριακή. Μοιάζεις με την καρδιά μου, που έχει πάντα συννεφιά. Συννεφιά, Χριστέ και Χριστέ και Παναγιά μου, που έχει πάντα συννεφιά. Συννεφιά, Χριστέ και Χριστέ και Παναγιά μου. Σε βλέπω προχερή, στιγμή δεν ησυχάζω, μαύρη μου κάνεις τη ζωή, και βαριά και βάρια να στενάζω. Μαύρη μου κάνεις τη ζωή, και βαριά και βάρια να στενάζω. יופי, בשדה תעופה, שדה דוב, נוסעים לאילת. מיום ראשון עד יום חמישי בעזרת השם. כמו שצריך. הנה פיבי, מדן דרי, מדן דרי. אני פה. שמה? זה מסיום מוריס. חכה רגע. מה קרה? זה יודע לצלם חבל הזמן, דאמי. עכשיו אתה חופשי. זה משה חרפוף. יש הרקדה היום עם סעדיה. בסרט. חרפוף, תחזיר לה את הכסף לפיבי. היא פה. גברת, אולי תסתכלי אליי שנייה. גברת. תסתכלי אליי שנייה, כי אני מסריק. אמרתי לה שתעביר את ההרכבה לאילת. תודה רבה. איפה הצד השני? איפה יוסי? איפה הוא? הנה רבותיי, אם לא ראיתם יוסי להב, אתה יכול להוריד שיראו שיש לך בלורית. רבותיי, יוסי להב באילת עם רעייתו נחמדה. תעשה לנו 3 תמונות רצופות. יש תמונה ויש סרט. בשביל האלבום. תגיד משהו לאנשי נתניה, תגיד משהו. 20 שנה לא ראיתי אותך, לא השתנית, נשארת אותו דבר, חתיך וצלם. תהיה בריא. אתה זוכר שהיינו מצלמים בטיולים, היית אומר לו, תצלם אותה 3 תמונות בשביל האלבום, 3. כל הזמן עם צלם, כל הזמן עם הסריט. לא, אבל אז אמרת, נתת לנו טיפ, ומאז לקחנו יפה. לצלם 3 תמונות. שהיינו שמים באלבום, היום כבר... רק שנייה. כן. זה סרט. תודה רבה. רגע, נתעד אותך גם. רבותיי, הנה אושרי. מה יש לך להגיד, אושרי? תגיד משהו. כן, כיף לראות את דרי פה. אני מקווה גם שנה הבאה בעזרת השם שתרגיש טוב ונראה אותך שוב. ניפגש רק בשמחות. רבותיי, אושרי באילת, עכשיו ירד מהספינה. ערוץ החיים הטובים. על הכיפק. בסדר. לעמוד.
רותי, מה יש לך להגיד, רותי? איך היה? היי, נהניתי מאוד, רק חבל שלא ראיתי דולפין. את מי? דולפין. דולפינים לא היו. רצינו לראות דולפין. טוב, אז בטח ראית את אושרי במקום דולפין. אנחנו או משהו. עכשיו אנחנו עכשיו נוסעים לשם. יאללה, דולפינים, 100%. ביי, אוקיי, רותי. ביי. ביי, תהנו. Σου το λέγω και σου το πω. Το κορομάκι το φιδίσιο, μην το γέρνεις μπρος και πίσω. Το κορομάκι το φιδίσιο, κράτα το και λίγο ίσιο. Χόρεψε πουρνό παλιά μου, να σου στείλω τα φιλιά μου. Χόρεψε χανούμισα, μου μοιάσες και σου μοιάσα. Χόρεψε πουρνό παλιά μου, να θυμάμαι τα παλιά μου. Χόρεψε αγαπούλα μου, παραμύθι πουλά μου. Όπα, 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 κοίτα γύρω σου και σώπα. Μάτια σε τρυπάνε χίλια, μέσα απ' της καρδιάς τη γρίλα. Μάτια σε τρυπάνε χίλια. הנה, ז'קלין מנווט את הספינה עם כובע. כל הכבוד לז'קלין. מה את עושה? אני מנווטת את הספינה. אנחנו מסובבים. אל תסובבי שום דבר. לא, צריך להיכנס לעוגן. אוי ואבוי לך, העוגן באמצע. באמצע. אל תגיעי בכלום. אל תדאג, אני אנווט אותך. לצד ימין אני חושב, לא? לצד ימין. לא, לא. לימין. בוא תתפוס את ההגה. לא, אני בסדר, הוא סומך עליי. ירדנו לקו. אתה רואה? מסתובב. מה עם ההגה? אל תדאג, אני אעשה רוורס רגע תכף. אני, אל תדאגו, הכל בסדר. הוא הולך אחורנית אחר כך. תכף אני אעשה רוורס. הוא יעשה רוורס. כל הכבוד. סבבה לגמרי. אתה תופיע בזה. יפה. כל הכבוד. איך היה השעית? היה מצוין. באמצע התעייפתי, נרדמתי, כרגיל. השייט היה מאוד נחמד וארוך, כמעט 3 שעות. מאוד נהנינו עם סילביה ועם כל הכבוד. פביאן. ביבי, איך היה? היה ממש נגיעה גדולה. יופי. סיביה. ים, להסתכל על הים. איך היה? שלווה, נתן לנו קצת שלווה. מי שהיה בהפסיד. באמת, קיבלנו קצת שלווה. קיבלנו קצת רוח, קצת שלווה, קצת... חבל כאן לפני כמה שנים עשינו את השייט הזה. אבל היינו צעירים ויפים. היינו והשתוללנו במצלה. נכון, היה גם ריקודים אז. כל הזמן רקדנו על הרמה. זאת יהודית זיידי, רבותיי, עבדה בתנועה. רותי. באיזה תנועה עבדת? מרחב השרון. אתה רוצה להגיד משהו? לא. תגידי שלום לחבר'ה שלך. שהיה לי כיף. כן. אבל אני רואה פה את בני שלא ראינו שנים. יש לך משהו להגיד, בני?
שמחתי מאוד לראות אותך. תודה רבה. מה עוד אתה רוצה להגיד לחבר'ה? מי שלא ראה אותך, נו. מי שלא ראה אותי הרבה זמן, מתגעגע. אנחנו באילת רק שידעו לכם, ארוחת בוקר, חוזרים הביתה. בכיף.